When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes. Just one look at you, and I know who's gonna be. בריאות לא משחקים, ולכן שנה אחר שנה אני סומכת רק על אולטרסול. אולטרסול של דוקטור פישר שומר על בריאותנו ומעניק לנו הגנה מתקדמת ביותר מהשמש. המומלט על ידי האגודה האמריקאית למלחמה בסרטן העור. בעולם זה אנטי-אייג'ינג, אצלנו דוקטור פישר. זה בדוק.